יש לי הרגשה כזאת שאני בהתחלה יוביל את המרוץ, ישמור על כולם קרובים אחד לשני, ובדוח אחרי הבריחה. זה הולך להיות שעה קשה. לא, זה המזוודה שלי. זה המזוודה של ג'י. זה מה שקורה שתפוך יותר משבוע וחצי. מה יעשה אותך שמח האחרונה באמת? להביא תוצאות כמובן. כאילו לעזור זה נחמד וזה טוב ואתה מרגיש שאתה תורם וזה, אבל יש תמיד את התחושה שאתה רוצה לשפר את עצמך. He's got quite a good engine, you know, so I'm not worried on that side. He just has to make sure he's focused at every moment of the race and every day, you know, just not miss the race go or something like that. So yeah, just be focused and yeah, just not try to do too much. אמרו בשיחה עכשיו שגם אם זה לא מרוץ אמיתי, אנחנו רוצים להראות לכולם שאנחנו פה. ושכאילו לשנה הקרובה, כאילו שאנחנו שחקנים במשחק. משהו שמפחיד אותך? אני יכול להגיד לך קבוצתית, שהקבוצה תהיה מוכזבת אם אני לא עושה את העבודה שלי כמו צריך. במרוץ זה מה שמפחיד אותי. המרוץ עצמו לא מפחיד. אני עושה את זה הרבה שנים, אני יודע איפה אפשר לקחת סיכונים, איפה פחות שווה. ואם אתה נופל, אז אתה נופל. יש לי גם פה עצב של צרקות די רציניות. הפרישה של רועי השפיעה עליך? הפתיע אותך? היא מערערת אצלי הרבה מחשבות. אתה יודע שאופניים זה לא לתמיד, ויש את היום שאחרי. וכן, ואתה טועה איך אתה מתנהל בקבוצה, מה אתה רוצה להשיג, אם אתה מרוצה מהמקום שלך, זה לא מובן מאליו, כאילו שאתה פה. השנה הזאת זה יהיה הכל או כלום, ויש לי ציפיות ואני מקווה לעמוד בהן. אבל כן, הספורט הזה הוא, בוא נגיד שאם אתה מצליח פעם אחת והצלחה היא נמדדת בכל מיני צורות, אז אתה נכשל 100 פעמים, כאילו. הוא מאוד, מאוד קשה. כאילו מזנקים 150-160 רוכבים לתחרות. לנצח זה לא דבר פשוט. אבל מבחינת יכולות אני מתחיל להרגיש שאני מתקרב למעמד הזה שאני יכול להיות שם לקראת הסוף ולתת פייט.